עכשיו בגלץ, אברי גלעד וג'קי לוי, עם משפחה גרעינית. היית כל הזמן במעטפות, הגיעה ערכה לניהול זמן, שנקראת טיקי טיים. טיקי טיים, הגיעו 2 האמת, אלה ערכות של משחק שמעוצב מאוד מאוד חמוד ופשוט. אחד להתנהלות בוקר וערב עם ילדים, ואחת להכנת שיעורים. אלה בעצם מין כרטיסיות קטנטנות בצורת פירמידה שמעבירים אותה מצד לצד. אני לא יודע לתאר את זה ממש טוב, זה גם בא עם שעון חול. מאז שהדבר הזה הופעל, התארגנות הבוקר והתארגנות הערב אצלנו עובדת הרבה יותר פשוט. זה נותן גמולים קטנטנים לילד, זה אומר לו מה המשימה הבאה, לארגן את הבגדים, לצחצח שיניים, זה כל דבר, כל משימה שמושלמת, מעבירים איזה כרטיסייה קטנה לצד השני, הכל מול שעון חול קטנטן וחמוד, וזה עושה עבודה. קוראים לזה טיקי טיים, ולמי שיש בעיות התארגנות בבוקר ובערב, ולמי אין, יש אתר אינטרנט שנקרא טיקי טיים co.il, אפשר לרקוד שזה, אני מניח, שם, או לקבל, או משהו. ואתה יודע שזה לוקח משפחות שאין להם מושג איך מנהלים את הזמן, והופך אותם ליקים יעילים.